אותי ביום חמישי מוקדם. נגן. הולדת שמח. סבתא, את אומרת שכל פעם שאנחנו באים אלייך, את מביאה לנו הרבה הפתעות. יום הולדת שמח. לא שכחת, תדבר. בקול. בסדר. נו. אני אוהב אותך. יום. הולדת שמח. רועי, תעשה לו חיבוק. חיבוק של גבר. זהו. ענתי מזל טוב על יום הולדת 60 עד 110. אני מאחל לך בריאות, אושר, עבודה טובה ושבקרוב תצא לפנסיה. ולאט לאט הכל יסתדר בבית החדש ובמשפחה הגדולה שלה. שהכל יהיה לך מהלב של אבא כמו טוב, בהכל טוב. ענתי, את היחידה בין הגדולים שלי, את ויוסי. אתם הגדולה שלי, ואני מאחל לך שיהיה לך עוד נכדים ונינים, ומה שאת רוצה בלב שיתגשם לך. אני מאחל לך חמסה עלייך, ושתמשיכי ככה לדאוג לאבא שלך. מה אני אגיד לך עוד? שיהיה לך רפואה שלמה, את והילדים והנכדים שלך, ואיציק המאמן שלך, ושישמור עלייך ואת תשמרי עליו, ואני אוהב אותך מאוד מאוד מאוד. ענתי, מזל טוב, יום הולדת שמח, אוהבים אותך. שלוש, ארבע, ענתי, אהובה שלי, מזל טוב, יום הולדת שמח, אוהבת אותך מלא, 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 ומאחלת לך את כל הטוב שבעולם. נשיקות אהובה, תמשיכי להיות מי שאת. יום הולדת שמח. יו, ענתי, מזל טוב לך. לרגל יום ההולדת שלך. תמשיכי להיות דודה כמו שאת, כי אנחנו אוהבים ומעריכים אותך. אוהבים אותך, ענתי, מזל טוב. אחותי ענתי היקרה שלי, רציתי לאחל לך המון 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 מזל טוב לרגל יום ההולדת שלך. אני מאחלת לך הרבה בריאות ואושר, שתמשיכי להיות סבתא מהממת, מתוקה ומיוחדת במינה, אחות שאוהבת אותך כל כך כל כך, שנמשיך לעשות חוויות יפות ביחד. תהני לך מכל רגע בחיים, כי תמיד תישארי צעירה לנצח. אחותי, אוהבים אותך! כן, עלייך בעולם! אחותי ענתי היקרה, אחותי ענתי האהובה, אחותי ענתי האחת והיחידה, אחותי ענתי המפנקת. אני רוצה לאחל לך לרגל חגיגות ה-60 שלך. קודם כל בריאות איתנה ובריאות טובה. אני רוצה לאחל לך שהיקום יעניק לך רק ימים טובים, רק דברים טובים שמריחים טוב ומתוקים, מתוקים, מתוקים. אני רוצה לאחל לך כאן מעמדת הדיוטי פרי המון מזל טוב ושפע. אוהבת אותך, אחותך עופרה. ענתי, אחותי היקרה, מזל טוב, יום הולדת שמח. וואו, הגעת לגיל 60, חתיכת גיל. מאחלת לך בריאות, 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 בריאות איתנה, בריאות הגוף והנפש, שתמיד תהיי חזקה ותמיד תמשיכי לעשות ספורט כמו שאת אוהבת, ולשבת עם חברות ועם המשפחה לטייל, ליהנות מהנכדים, שתמשיכי להיות בדיוק כמו שאת, תמיד מפרגנת, אוהבת, מפנקת, אוהבת אותך מאוד מאוד. תודה על הכל, תודה על מי שאת. והכי הכי מרגש אותי בעולם זה שאנחנו הולכות להיות שכנות, ולהיות שכנה שלך ושל איציק מתנה. אז תודה על הכל.
ואוהבת אותך, ותמשיכי לעשות חיים. נשיקות. לענת האהובה שלנו. מלא מזל טוב. יום הולדת שמח. שתהיה לך שנה של בריאות, ברכה והצלחה בכל אשר תלכי. את סבתא מדהימה, ואמא מדהימה, ודודה מדהימה, וכל דבר מדהימה, אנחנו אוהבים אותה. שהשנה הזאת תהיה לך שנה מלאה בכל טוב ובהצלחה בבית החדש. אמן. אוהבים אותך. משפחת הזר. לענתי יש יום הולדת 60. מה אנחנו מאחלים לה? אנחנו מאחלים לה אושר, בריאות, ושהיא הדודה הכי מפנקת בעולם ומארחת אותנו וכיף לנו איתה מאוד כל הזמן. ודואגת לנו ותמיד מפנקת אותנו. והחיבוק שלה אלינו נותן המון אהבה. כן, מיכאלו? את דודה שתמיד מביאה לנו הפתעות, מביאה לנו דברים שאנחנו נהנים בהם. תודה רבה. יום הולדת שמח. יום הולדת שמח, ענתי. מזל טוב. מזל טוב. ביי. ענתי יקירתנו, מזל טוב. אוהבות אותך ומאחלות לך יום הולדת שמח. הרבה נחת, אושר ושמחה. תהני ביום חגך. מזל טוב. שאת אוהבת, רק מה שאת חושבת, שיהיה לך טוב. יש כבר לגדול, כמה יפה, קחי את העולם כמו פרי, קחי כל מה שאפשרי. את כבר יודעת שתוכלי